التي ألمت بنا كشعب فلسطيني مضطهد، فنحن عاهدنا الله وطن أن نعيش أحرارا على الوطن أو نعيش شهداء في باطنه. אני קוראים לי מחמיד סלח. מאיפה? מאום אל-פחם, הבאנו את הילדים ככה, מה שאומרים, לא לשכוח. אני רואה ילד עם דגל פלסטין. נכון? מה זה אומר? כי הוא פלסטיני. אבל זה אומר בעצם שאתם רוצים שכאן תהיה מדינת פלסטין, לא מדינת ישראל. אתה שאלת אותי, אז אני עונה לך, הוא פלסטיני. באותן השעות בהן חגג עם ישראל 67 שנים לעצמאותו, 10,000 איש מאזרחי המדינה עלו עם דגלי פלסטין אל השדות שבין כפר תבור ליבניאל. זאת צעדת הנכבה השנתית של ערביי ישראל אל הכפרים הערביים שנחרבו במלחמת העצמאות. זה לא אירוע של קיצונים ולא של התנועה האסלאמית, זו הסדרה המרכזית של המגזר הערבי. הורים עם ילדיהם, מבוגרים ביחד עם צעירים, באים כדי להנציח את האתוס. שנה, שנתיים, 100, 200, 1,000, 2,000, יחזרו. יצאנו למסע עם ערביי ישראל, בימים של כיתוב עמוק בין החברה הישראלית לבין הציבור הערבי שבתוכה. ביקשנו לבדוק האם בכלל אפשר עוד לדבר כאן על דו-קיום. התחלנו בשאלת הזהות הלאומית, האם ניתן לקיים חיים משותפים עם ציבור שזהותו הלאומית היא פלסטינית, ועוד אנחנו והפלסטינים עדיין מנהלים מלחמת קיום מדממת אחד נגד השני. למה באתם? גם לזכור וגם להזכיר שהיה פה עם שפשוט העיפו אותו מפה. בדרך כלל הערבים אומרים אנחנו רוצים דו-קיום ואנחנו... שנייה. איזה ערבים? פלסטינים אני... לא, ערבי ישראל. שנייה. אני מדבר הרבה עם... פלסטינים שגרים במדינת ישראל. אני גם לא מסכימה לזה שיקראו לי ערביית ישראל. אני מאמינה בזה שאני פלסטינית שגרה במדינת ישראל. ריהאם הגיעה לכאן עם חבריה מטירה שבמשולש. היא בת 30, עוסקת בטיפול באומנות. אין לה דרישה שאנחנו היהודים נעוף מכאן, אבל גם אין לה ספקות מי היא ולמי המקום הזה שייך באמת. אבל יש פה דגלי פלסטין, זאת אומרת, אני מבין שאנשים שפה רוצים שהכפר הזה יהיה חלק ממדינת פלסטין. כן, אני מאמינה שכל הארץ הזאת היא ארץ פלסטין. זה שהיהודים, הציונות באה וכבשה בו פה בכוח, זה לא מחייב שאני אאמין בדרך הציונית. מה בעצם המטרה בסוף? שהאנשים שגורשו יוכלו לחזור לפה? זה הצעדה. כן, כן. בניגוד לריהאם אני שומע כאן גם קולות אחרים שמבקשים לומר לי שהדגלים כאן מייצגים את השייכות לעם הפלסטיני, אבל לא מבקשים לקרוא תיגר על ישראל כמדינת הלאום היהודית. אחד מהם הוא ג'וואד אבו אל-הג'ה, נכד למגורשי הכפר הזה, כפר אל-חדתי. כל האירוע היה מלא בדגלי פלסטין. דיברתי עם אנשים, חלקם אמרו לי, כן, אנחנו היינו רוצים שפה תהיה מדינה של העם הפלסטיני. אתה צריך לנטרל את הפחד שלך מהנפת הדגל ומהכפייה. אתה גם מסכים איתי שהדגל עם מגן דוד לא משקף את האוכלוסייה הערבית. אז הם צריכים גם כחלק מהזהות סימן, סמימן, שמזהה אותם, מזדהים איתו, מאחד אותם. זה לא דגל של אש"ף. ג'וואד בן 27, עורך דין בתחום המקרקעין, עובד במשרד עורכי דין בתל אביב וגר בשכונת יד אליהו. אני פוגש אותו בערב יום הזיכרון. העיר כבר מרופדת בדגלי המדינה, המראות הן של הלאום היהודי, המוזיקה של לאום אחר. מה שומעים? עבד אל-חלים. איזה תחנה? השמס. מאיפה משדרת? מנצרת. רוצה לשמוע משהו גם מהגדה? באמצע תל אביב. מה שאני בדרך כלל שומע, אתה יודע. אפשר לשמוע תחנה ישראלית לשמוע מה שומעים? שיר עצוב אולי גם על אבל ואובדן, לא על מישהו מסוים. אבל יש לזה משמעות לאומית? או לא. שיש עוד שיר שנשאר על אהוב ליבה? משהו כזה, לא משהו לאומי. אז יש המון
פילטרים כאלה. גם לאומיים, גם לא. אתה צריך גם להבין את הקונפליקט הפנימי של כל אזרח פלסטיני, אזרח ישראל, ביום הזה. התחילה מלחמה, חברים שלי ללימודים או לעבודה מקבלים צו 8. מילואים ללכת להילחם. אני לא רוצה שאחיי הפלסטינים ימותו, ואני לא רוצה שחייל, חבר שלי, גם ימות. ויוצר אצלי קונפליקט שהוא מאוד מאוד קשה. דפקתם. גם בזה. יש לנו חיים שמבוססים על יחסים בין אנשים. עאדל אבו אל-היג'ה הוא אחיו של סבא של ג'וואד. הוא נולד כאן באל-חדתה. במלחמת השחרור הוא היה ילד בן 9 כשציוו עליהם לעזוב את הכפר. אנחנו פוגשים אותם בביתם שבתמרה בגליל. עאדל היום בן 76 היה בעבר ראש עיריית תמרה וחבר במפלגה הקומוניסטית, וגם הוא, כמו ג'וואד, מבקש להסביר שתיקון העוול שלו לא אומר איום על מדינת הלאום היהודית. אני לא מחזיר אחד מהפליטים, לא מירדן ולא מסוריה. בואו תחזיר את כאן, אני נמצא כאן. אני מצביע, אני נבחר, יש לי תעודת זהות, יש לי פספורט, יש לי הכל. אני אזרח, אני מדבר כאזרח. תעזוב אותי מעלם ערבי, אני אזרח, תן לי את הזכויות שלי. יש לי זכות לחזור ולבנות ולחיות. לא על חשבון יהודים אנחנו חוזרים יא זלמה. תחזיר לי מה שלקחת, לא יותר. זה מה שאני רוצה. שנהיה בשלום, שנחגוג ביחד, נרקוד ביחד. עאדל מדבר באופן פרגמטי, הוא מקבל את היותו אזרח במדינת הלאום של היהודים. אצל חלק אחר בציבור הערבי הזהות הלאומית הפלסטינית כמו מתנגשת עם הרעיון המכונן של מדינת ישראל. החזון הוא באמת להצליח לחיות יד ביד ופחות להעיף אנשים מפה. פשוט אני כן מאמינה שצריך להעיף את הרעיון הציוני. יודעת, הציונות קמה על הרעיון שיהודים יהיה להם מדינה משלהם, שהם תמיד יהיו ברוב. זה כל הרעיון הציוני. את חושבת שאי פעם הם יוותרו על זה? אני מחייכת, אתה יודע למה? כאילו אתה מנסה להגיד לי שתתעוררי, הדבר הזה לא יקרה אף פעם. נכון. ואתה מנסה עכשיו להגיד לי, תקשיבי, כל הרעיון שלך וכל המחשבות שלך הן לא ריאליות והן לא יתקיימו. אני חושבת שאם אין את החלום, אז אין למה לחיות בשביל. אני מטייבה, אשתי מטול כרם, אבא שלי מיפו, הדודה שלי בכווית, הדוד שלי במחנה עסקר ליד שכם, או מחנה ח'אן יונס, משפחה פלסטינית טיפוסית. השאלה אם אין סתירה בין הזהות הלאומית שלך, שהיא זהות לאומית פלסטינית, לבין זה שמדינת ישראל נמצאת בסכסוך מדמם עם הפלסטינים, וזה שתי תנועות לאומיות מתנגשות. אני לא אתכחש. לעתים יש התנגשות, אבל אנחנו גם זה וגם זה. אתה יודע איפה הבעיה? כל עוד אנחנו הישראלים וישראל נמצאים בסכסוך אלים עם הפלסטינים, שחלקם עדיין לא מקבל אותנו פה, אז תמיד נבדוק אתכם בנתב"ג. לא היו כתבי אישום נגד ערבים אזרחי ישראל ששיתפו פעולה עם חיזבאללה, העבירו ידיעות, לא היה אז מבשרה, לא היה זה. אז הנה הקונפליקט. הזהות הלאומית לפעמים מתגברת על האזרחות וגורמת לערבי אזרח ישראל. כמה? מה זה משנה? המדינה אפילו, לא. מספיק אחד. זה לא נכון. אז אני עכשיו פוחד שהוא גם יעלה לי על מטוס, ולכן אני אבדוק את הערבים הישראלים בנתב"ג. אני ניסיתי
לחטוף מטוס. אתה לא? אבל אולי יש מישהו שאח שלו נמצא בקלקיליה, ואח שלו נותן לו משהו כדי ש... זה מצדיק להפשיט אישה ולשאול אותה מה היא עשתה בלילה? אתם לא מתביישים? בשל מקרה בודד או מספר מקרים בודדים, אתה מתייחס אל 1.3 מיליון אזרחים, אני חוזר, מואב, אזרחים, כאל מחבלים פוטנציאליים. יש דבר נורא מזה? את יכולה להבין אנשים שהסתכלו על צעדת הנכבה עם 10,000 איש? זאת יונת השלום, זה בסדר. תראי, אפילו יונת השלום, רק תראי כמה היא מפחידה. תראי כמה היא מפחידה. כן. את סנה חמוד אני פוגש בנצרת. בצעירותה הייתה חברת מפלגת בל"ד ועיתונאית שרצתה להשתלב בחברה הישראלית. היא הגישה את חמסה וחמישה בערוץ 2 והייתה בפאנל של פופוליטיקה, מתישהו התייאשה וחזרה הביתה. מואב, ראשית, אנחנו פלסטינים. זאת אומרת, אי אפשר להתכחש לעובדה הזאת. אנחנו חלק מהעם הפלסטיני, שחי ב-48, וחלקנו חיים ב-67, וחלקנו גם נמצא בחול ובגולה, בעקבות מלחמת 48. זה אני, כאילו, זה הזהות שלי. זה בעצם לא יכול להסתדר ביחד, כי הזהות שלך תמיד תהיה, וההזדהות שלך תמיד תהיה, עם אחייך הפלסטינים שנמצאים איתי בסכסוך. ואם זה בעזה כשיש צוק איתן, או באינתיפאדה השנייה, זה מתנגש, זה לא יכול ללכת ביחד. ההזדהות שלך היא איתם, לא איתנו. ומה הפתרון? להמשיך את המצב ואת הסכסוך הזה? להמשיך אותו? זה המצב? איך אני יכולה להזדהות? איך? עם מדינת ישראל, שמגדירה את עצמה בטבע היותה כמדינת העם היהודי. ואני לא יהודית, מה לעשות? אני לא יהודייה. אי אפשר לבוא ולדרוש ממני להזדהות עם מדינה שמוציאה אותי לשוליים, דוחקת אותי, ומתייחסת אליי כאל גיס חמישי, כאל אויבת המדינה, ומנהיגה כלפיי מדיניות של הפרדה גזעית רק בגלל שאני ערבייה. بحق اللاجئين الفلسطينيين بالعودة إلى ديارهم التي هجروا منها عام 48 طبقا للقرار الدولي الأممي 194. היום סנה עובדת כיועצת תקשורת לארגונים חברתיים בישראל. למרות הסתירה בזהות הלאומית, היא עדיין מאמינה ביכולת לחיות כאן ביחד. אבל אני הולך איתה בסמטאות נצרת והקירות כאילו מנסים לומר לשנינו שזה לא אפשרי. هدم أكثر من 500 قرية، أكثر من 50 مجزرة، أكثر من 50 مجزرة موثقة، 15,000 شهيد. את יודעת, אני מסתכל על המפה הזאת, כן. וזה בדיוק, כן. בדיוק מה שהישראלים יגידו, הנה, זה מה שהם רוצים. אין פה שתי מדינות לשני עמים, יש פה מדינה אחת פלסטינית, זאת אומרת, אתם רוצים שכולם יחזרו. זאת תהיה מדינת פלסטין, שהיהודים יהיו בה חלק, אבל הם לא יהיו הריבון. ויש שיאמרו שבדיוק אותה מפה, ישראל מציינת אותה כמפת ישראל באופן מוחלט, חייבים להגיע לפתרון מדיני. אני לא מתחמקת, אני לא מתחמקת. אני מאמינה, לפחות חצי מהציבור הישראלי, אם לא יותר, מאמין בסופו של דבר בפתרון שתי מדינות. כן. ואתה בא לנצרת, ואתה רואה את מפת פלסטין על תל אביב, על חיפה, על באר שבע, על טבריה. מה שאתה רואה כאן זה הנרטיב הפלסטיני. זה מה שהיה גם לפני 48. זה הנרטיב שלנו, זה מצוין לצד אבל זה האתוס. הנכבה. זה האתוס הפלסטיני. אבל אם זה האתוס, אז אנשים מחונכים לאורו, ובסוף רוצים להגשים אותו. אנשים חיים את האתוס, זכותם לחיות את האתוס, זכותם להיזכר בנרטיב שלהם, בהיסטוריה שלהם, באסון שלהם, ובו בזמן לחשוב בצורה רציונלית על מציאת פתרון שמסיים את הסכסוך העקוב מדם הזה. ביום העצמאות למדינת הלאום היהודי כוסו שדות העמק בדגלי העם הפלסטיני שחי איתנו כאן. האם ניתן לחיות ביחד בתוך הסתירה הזו? כמעט כל האזרחים הערבים שפגשנו חושבים שאפשר, אם רק נוריד אנחנו את חומות החשדנות והפחד. ואולי כל עוד נמשך הסכסוך שלנו עם הפלסטינים, לא יפוג המתח בין החברה הישראלית לאזרחי הערבים. אחרי הכל, כמו שהם אומרים, מדובר באותו עם. מואב ורדי, ערב טוב. ערב טוב, טלי. נושא מאוד מורכב. וטעון. בחרת, כן, לעסוק בו. לא בטוח שיש לו שורות תחתונות, גם אתה יודע, בסופו של דבר יש המון שאלות באוויר, אבל פה בפרק הזה ראינו את אותו גבר מבוגר שמבקש לשוב לכפר שלו,
וזה בעצם, אתה יודע, הפצע, הכואב שביחסים בין שני העמים, בין ערביי ישראל לבין מדינת ישראל. נכון, כי מדובר על אנשים שהם אזרחי המדינה, יש להם תעודת זהות, הם בוחרים לכנסת, הם גרים פה, אבל הם ברחו או גורשו מכפרים שנמצאים בשטח ישראל, זאת אומרת, עדל אבו לג'ה שפגשנו, הוא גר בתמרה, הכפר שלו ליד כפר תבור, והוא לא יכול לשוב לשם. ישראל לא מאפשרת לאף אחד כזה לשוב, כמו הקריטו בירם, סיפור קצת אחר, אבל באותו אזור של סיפור. ובעצם מדינת ישראל, ברור לגמרי, היא לא תגיד את זה לעולם, לא רוצה ליצור תקדימים. ברגע שהיא תאפשר לתושבי ישראל הערבים לשוב לכפריהם, מיד יחלו טענות של הפלסטינים בפזורה, שיש לאן לחזור, וזכות השיבה. וזכות השיבה זה הדבר שמאיים על מדינת ישראל יותר מכל, אולי גם פסיכולוגית, אולי גם מדינית ומציאותית, ולכן הדבר הזה הוא עדיין פצע פתוח, ואותם אנשים מרגישים שלא משנה מה, תמיד יש להם עוול, כי יש להם בית שהם עוברים לידו כל יום, והם לא יכולים לחזור אליו. תודה רבה, מואב, ונאמר